סלולר תקרוס, ואני אגיד לך גם למה, האינטרס שלי הוא צרכני, הוא מאוד ברור. מיכאל גולן, אני גם אומרת, אנחנו פה בשביל להישאר, ואני גם רוצה לענות על הסיפור של מקום עבודה. סך הכל, בין העבודה אצל גולן טלקום וכל הקבלנים, ספקים חיצוניים, אנשים שעובדים איתנו, אולי יש יותר מ1,000 עובדים שעובדים בעד גולן טלקום. אז תחרות צריך לעשות את המשקל. אני רוצה תשובה לעניין הזה, כי אם חלילה יקרה משהו, אז אני אביא לך פשוט את ההקלטה של מה שאנחנו אומרים. אנחנו פה בשביל להישאר. אתה אומר את זה מול המצלמות פעם? כן, אנחנו פה בשביל להישאר. תודה רבה מיכאל גולן, תודה רבה אילנית חיות. אז תצטרפו עכשיו, גולן טלקום באתר. אני עושה מה שמנחם מהפינת צרכנות אומר לי לעשות. כן, מדי יום שני צמחוני, אנחנו מארחים כאן ללא בשר. חיימוביץ' ללא בשר. והפעם, איך ניתן להפוך משפחה שלמה לצמחונית? אני אתמול בערב התארחתי את משפחת אביבי, במעלות, 7 ברכות לנוגה. שמעתי שאני עומד להגיע לכאן, לפגוש את מיגי, בין 11 ל-12, בעלתי 3 סוגים שונים של דגים, ואמרתי, אני היום לא אוכל בשר. טוב, אני לא פה כדי לשכנע אנשים להפוך להיות צמחונים. בכלל, צריך לזכור שכל המיזם הזה שנקרא השני ללא בשר, המטרה שלו היא לא להפוך את... אני לא אגיד שאני לא אשמח אם יותר אנשים יהפכו להיות צמחונים, אבל אנחנו לא פה כדי, אתם יודעים, באופן מיסיונרי לנסות אנשים לשכנע אותם לעבור לשם. אנחנו מבקשים לפחות שינסו פעם בשבוע כאיזשהו אקט של מעשה טוב גם לסביבה וגם לבריאות שלהם וגם לחיות, לאכול פחות בשר. מנחם, למה זה כל כך קשה יום אחד בשבוע לאכול בשר? לקחת, אני מודיע לך. הנה. דבר ראשון, תדעי לך, אני ירדתי 9 קילו לפני, ואני מתחייב כאן היום. כן. יש לי בעיה שיש לי 7 ברכות גם היום בערב. על מה מברכים? כאילו, מברכים על... אל תתחייב במשהו שאתה יודע שתצא מהאותם ולא אני מבטיח לך שעד השעה 8:20 הערב אני לא נוגע בבשר. יפה. ומבחינתי זה כמעט נס גלוי. תאמרי לי, את בסך הכל באמת נכנסת לטרנד הזה, הרבה מאוד כתבות, הרבה מאוד ידיעות בנושא הזה. את מרגישה שהציבור מתחבר למה שאין ספק, הוא חשוב, הגיוני וגם בריא. האמת שאני מרגישה שכן. יש, ממה שאני לפחות שומעת, אז יש נטייה לקבל את הפנייה הזאת, כי אני חושבת שהיא באמת, היא נוגעת במקום שאני חושבת שאנשים חושבים שהם יכולים ליישם. חשוב לי מאוד שיבינו מאיפה זה בא, ואנחנו נמשיך ונספר למה עושים את זה. מאיפה זה בא לי? אני צמחונית, אתה יודע, כבר הרבה מאוד שנים. אני צמחונית מטעמים אידיאולוגיים, כי אני לא רוצה לאכול חיות. אני חושבת אבל שכשמסבירים לאנשים שיש פה עוד דברים אחרים שקשורים לזה, שזה הנושא של הסביבה, והנושא של הבריאות, והנושא גם של החיות, אז כל אחד מוצא איפה שהוא מתחבר. ולא קשה לאמץ יום אחד בשבוע, באמת, כי זה משהו אני חושבת זאת הדרך גם, זאת יכולה להיות דרך למשפחה שמחליטה כן לאמץ את זה. זאת יכולה להיות גם דרך איך אנחנו מנסים טיפה לגוון את השולחן, את האוכל, והמטרה היא באמת גם לנצל את הקמפיין הזה כדי לנסות וטיפה לקדם אכילה יותר בריאה, יותר מאוזנת, יותר פחות מעובדת. דברים טריים, ירקות, פירות, דגנים, קטניות. אמרנו לצופים שלנו שהם מוזמנים לשלוח לך שאלות בעמוד הפייסבוק שלנו, אז הנה מה שסיגל וקנין שאלה אותך, היא אומרת, אני אשמח לדעת איך עושים את השינוי הזה, מה זה כולל, והאם אפשר לעבור בצורה הדרגתית, או שצריך לעבור כמו, את יודעת, כמו הפסקת עישון, מעכשיו לעכשיו. אני חושבת שזה מאוד אינדיבידואלי. יש אנשים שמעדיפים לעשות את זה בקאט, ויש אנשים שעושים את זה לאט לאט. אין לי פה, אתה יודע, מתכון, מה שנכון לכל אחד. אני חושבת שכל אחד צריך, גם אם מורידים יום, ואחרי זה יומיים, ואחרי זה 3, ומסתכלים לזה לאט, זה מצוין, וגם אם עושים את זה בבת אחת, אין שום בעיה. מיקי. כן. לעתים נדירות אני יושב מול שולחן שאני רואה כבר 20 דקות אוכל. יכולה להגיד לי מה יש לנו פה על השולחן? כן. זה מתכון השבוע שלנו, שנמצא באתר שלנו. קוסקוס. מיטלס מנדייס יואל. כן, קוסקוס צמחוני. מנה פשוטה... גם אצלנו באתר ביום חדש, באתר שבוע. מנה פשוטה, זולה, טעימה, מאוד מאוד בריאה. יש פה גזר וסלרי וכרוב וקישואים וקוסקוס, והכל ביחד יוצר ארוחה שהיא משביעה מאוד, ואני מקווה שהיא טעימה. יש פה טוויסט בקוסקוס הזה שהוא שונה ממה שאני עושה, כי זה קוסקוס מתכון של קפה נוח, ויש פה אלמנטים טיפה של, יש בהרת, ויש מקל קינמון, כלומר זה נותן קצת משהו ככה אחר מאשר אגב, אתה יודע שעד היום אני אכלתי קוסקוס טוניסאי, קוסקוס מרוקאי, והיום יש לי גם את הקוסקוס של מיקי. אגב, יש לך גם ספר שאת מתעדרת בו, חשוב מאוד. זה ספר של מתכונים שתרגמנו של מסעדה צמחונית בלונדון. מי שרוצה באמת, אני חושבת שמי שרוצה לחפש, יש שם הרשת מוצפת במתכונים טבעוניים וצמחוניים, זה מאוד מאוד פשוט זה. אני דווקא רוצה להמליץ על ספר
אחר, שזה המטבח הצמחוני שלה על השולחן, שהוא ספר מעולה, יש בו המון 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 מתכונים שקל מאוד לעשות אותם, פשוטים מאוד, זאת אומרת, הם מעניינים גם, ומי שמחפש ככה איך לגוון את השולחן, את הארוחות שלו, אז אני אוכל את הקוסקוס, מה זה הלטקס האלה, נכון מה זה? זה למשל מתכון שמצאתי ברשת, יש בלוגריות טבעוניות, יש שם המון בלוגריות טבעוניות, והם עשו מין מבצע כזה שכולם... אתה כבר מחרפן לי פה, תוכל, אני אקרא את הפתיח הבא, יהיה בסדר. אני קיבלתי הוראה לא לאכול תוך כדי שידור. ממי? שנייה אחת, כן, מיקי? אז אחרי זה, זה עם קצת ככה ארומה הודית, זה לביבות של כרובית, בטטה וקוקוס, ויש שם טחינה באמצע. אל תדאגי, אנחנו נטעם את זה תכף. מתכון מאוד מאוד פשוט, אפשר למצוא אותו ברשת, ומאוד מאוד בריא. טוב. הרעיון באמת לנסות טיפה לרדת מהאוכל המעובד, המתועש, לאמץ שוב פעם מזון שהוא מאוד מאוד מקומי. מיקי, תודה, תהיי איתנו גם בשבוע הבא, אנחנו נעשה חידה שבועית, תעזרו לנו ילדים לאתר לאן נעלמה מיקי חיימוביץ' הישנה.